מעולה, מעולה. הנה אמא שלך דואגת כבר. שומעים אותך בווידאו. יאללה, יאללה. תבואי, תראי, איזה מגניב. ביי. בדרך חזר. בלי ידיים בפה. זה לא חוקי. לא, לא. לא. שעדי לא תראה את זה. תראה, מה, זה לא חזק. זה צחוק. אין, מה, זה לא... קוקו. נתן, בלי אלימות. אתה רוצה לחבק אותו? לנשק אותו? לטן! מה אתה מתרגש? מה אתה מספר לו איתן? בלי סודות מדינה, הלו. כל החיוכים של איתן מפספסת. טיק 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 טיק. היי, כן. ממש פשוט למצלמה אתם עושים. צד שני, אתה אתיופי תגידי, מה זה כל הנשיקות האלה? יאבו. אני רוצה לאכול אותו נראה לי. אני יודעת. שושו. אני אסוד אותך קצת. כן, שני קטנים. מה הסיפור שלכם? שני קטנטנים, איתנים לא תנים. כן. מה אתם עושים? הם רצו להסתרפת. לא, זה לא חוקי. מה, אתה רוצה להחזיר או תגיד לי מה זה? קוקו. היי, חמודים, חמודים. מי מדוק שלנו? ראונד 4. מה הבא? שזה אומר? סיבוב רביעי, כמו באיגוף. באיגוף. כל פעם עושים ככה, ואז צפרת, צפרת. יענו צפרת. כן, זה אני מבינה. איך הם מנסים לאכול אחד את השני? ממש לאכול אותם. ואיתן מנסה לפלוט. מקווה שלא יצליח לו. תגידו לי מה אתם עושים? שלא תהיו במקום דוד ויונתן, איתן ולוטנטן. איתן מנשק ולוטן מתחמק. ממש א' מבית הנשיא. קוקו. אתה גם רוצה לאכול אותו? תאכל. כן. קוקו. אתם רוצים עוד? אז זהו, נמאס לכם. רגע, הם רק נחים. מה, אתה מריח את אמא שלך? אתה מריח את אמא שלך? אתה מריח את אמא שלך? כן? כן? לא צריך לשתות. לא, לא. זהו.